מושב השירה השני, אנחנו מכבדים את מתי שמואלוב, משורר, פובליטיסט וחבר בגרילה תרבות, שהוציא שלושה ספרי שירה, שהספר האחרון שלו היה למה אני לא כותב שירי אהבה ישראלים בהוצאת נהר, שיצא ב-2010, ובימים אלו הוא עובד על ספר הפרוזה הראשון שלו. אפרת ירדאי, שהיא דוברת האגודה למען יהודי אתיופיה, האגודה הישראלית למען יהודי אתיופיה, פעילה חברתית וכותבת שירה, וקוסטה קפלן, שהוא מלחין, כותב, וסולן להקת חיה מילר, שבימים אלו עובדים על אלבום הבכורה שלהם. לכולם יש את החוברות שירה? אז ערב טוב. אני שמח על ההזמנה לאירוע ולכנס, וחשוב לומר גם שהתחלנו לא מזמן מאבק של איגוד המשוררים והמשוררות, והכנס כאן בהחלט חלק ממוסדות שמכבדים את המשוררים ואת המשוררות, וזה חשוב לומר אולי גם שזה נדיר דווקא, אבל אני ממש מודה על ההזמנה לדפנה ולהדס, הדר, דיסלקציה שלי ממשיכה. אני אתחיל לקרוא את השיר הראשון, מה תרבותי בתרבות, שיר מ-2006, מספר שנדחה בכל ההוצאות, וזכיתי בקרן תרבות חיפה והוצאתי אותו בהוצאת ירון גולן. ואחרי זה אני אספר לכם סיפור על השיר השני ועל ההתגלגלות שלו. אז אנחנו נתחיל עם מה תרבותי בתרבות. מה תרבותי בתרבות? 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 מה תרבותי במוזיאון? מה תרבותי במוזיאון? מה תרבותי בתרבות? בערב השירה ביקשו ממני להיות תרבותי, לספר מדוע הגעתי לשירה. מבלי לספר על מלחמת המילים, מבלי לשזור את חרוזי הגזענות, מבלי לספר על מלחמת המילים, מבלי לשזור את חרוזי הגזענות, מבלי לספר על מלחמת המילים, מבלי לשזור את חרוזי הגזענות, מבלי לספר על מלחמת המילים, מבלי לשזור את חרוזי הגזענות, מבלי לספר על מלחמת המילים, מבלי לשזור את חרוזי הגזענות, מבלי לספר את חרוזי המילים, מבלי לשזור את חרוזי הגזענות, כמו לארגן ערף אגרוף ולשבת בזירה, קשור, עיוור. תודה. בשיר השני, וזה לא ציטוט, זה עוד צורב על צווארי, הציע אלון כאן, הציע ספר מאוד מיוחד וחשוב, ספר המתודולוגיה בעצם הראשון בפרשנות על שירה מזרחית. והשורה האחרונה מהשיר נבחרה להיות כותרת הספר שלה. אני ממליץ לכם לקרוא אותו, הוא יצא בהוצאת הקיבוץ המאוחד. והוא ספר ראשון שמסביר מה זה שירה מזרחית, וגם אחרי זה נשמע עוד שיר גם של אפרת על בלוז מזרחי. אז אפשר לקרוא את זה. מה? אפשרות שלישית לשירה. משפט אחרון בשיר, צריך להגיע על זה. הגיע הזמן לומר, הדיכוי לא הסתיים, האדמה לא מזרח תיכונית, הזעם מבקש לכתוב שיר אנאלפביתי שחור מתוך מחילות לבנות, מילים נקראות בכלא, קומו, התחברו למרד בשפה. אנחנו קמנו בין חורבות האותיות הגזעניות שהקיפו אותנו במעברות או מנוקדות. אנחנו העבד והשפחה של הומו וביאליק. אנחנו העבד והשפחה של הומו וביאליק. אתם העבד והשפחה של הומו וביאליק. אני העבד והשפחה של הומו וביאליק. סבתא שלי שהייתה עוזרת בית אצל מיכה בחיפה, חבר הכי טוב שלי, העבד והשפחה של הומו וביאליק. במעברות לא מנוקדות, אנחנו קמנו בין חורבות האותיות הגזעניות שהקימו אותנו, אנחנו העבד והשפחה של הומרוס וביאליק, קוראים מזרחית, כנגד ומעבר, סוג של אפשרות שלישית לשירה. תסלחו לי על החוסר תיאטרליות שלי לעומת מתי. אני אקרא את בלוז מזרחי, שזה
סיכום של צ'אט ביני לבין חבר, עמית בוטבול, שלא נפגשנו כמה שנים, ואז הוא סיפר לי מה עבר עליו. הייתי תלמיד נורא והיום, למדתי אפילו בבית ספר מקצועי, לא הוצאתי בגרות, ואז התקבלתי לצנחנים. וצנחנים זה אדום, ואדום זה הפועל. הפועל זה מפאי. בשבתות ירדתי על חבריי העלגים מגולני. טיפשים, עבריינים. בקיצור, אין על צנחנים. בנות, עניינים, הגעתי לביסלח. התחלתי לשמוע בוב דילן, אריק איינשטיין, וכל ארץ ישראל היפה והמגניבה והתל אביבית. וקראתי ספר בפעם הראשונה. ביקשתי מאבא שלי שיקנה לי ספר, והוא היה מבסוט. איזה ספר, יא איבני? המוח של יצחק דרורי עניתי. הוא נבהל, לא הסכים. בקיצור, קראתי רק סופרים אמריקאים ורוסים. התלבשתי כמו זורם, דייגים, שנטיפי וכל המוש. חלמתי לעבוד בקיבוץ, ואז התקבלתי לקיבוץ. כשהתקבלנו, סיכמנו אני והחבר'ה שאם שואלים מאיפה אנחנו, אומרים מהנגב. ואם שואלים מאיפה בנגב, אומרים המזרחי. ורק אם ממש מתעקשים, אומרים דימונה. אבל ההורים הגיעו לשם בשליחות. לא יכולנו לחזור לדימונה לשנייה. לא סבלנו אותה. הקיבוץ הציע בר פעם בשבוע, חבר'ה וחברה. שנייה. רגע! זה לא נגמר, זה סיפור ארוך. ואז התחלתי ללמוד, ושם נגמר לי הסיפור. קצת ארז ביטון וסמי שלום שטרית החזירו לי את הסומק ללחיים. את כבודי האבוד. השיר הראשון של סמי היה שלא תבינו מילה. ואז בקורס מזרח ומזרחיות המרצה לימד את הפרק הראשון של פאנון באור שחור. ושם הכל התפרץ. פרנץ פאנון היה הסוף אמר. נגמר. השיר הבא זה משהו שכתבתי בהשראת, זה קשה. נער אתיופי ששאף גז מזגנים וחברים שלו עשו תנועה לו במקום והוא פשוט מת. הם נופלים בין הכיסאות אל מעל המזגנים בחדרי המדרגות כשכולם ישנים. הם מאבטחים בקניונים, חיינניים לשעבר, תומם עובד ועבד. בתוך צרות אופקים הם טועים, הופכים לבני תרבות קלוקלת, עבריינים בפוטנציה, מצוקתיים בהוויתם. גנבים, רוצחים ואנסים, בטלנים ומפגרים, טעוני טיפוח, הם נופלים לזרועות המטפלת, המלטפת, המטפחת בהם את מה שלא להם. זה שיר על חינוך מיוחד. יפים, כמו תמונה לא מפותחת, הפילם שבמצלמה נשרף מתחת לאור של המבזק, מרוב תיעוד של כיסאות ריקים סביב שולחנות קיבוב, הכל היה מונח כדי לקחת, או לפחות נדמה היה שככה, אבל עד שנשלחה היד לתפוס, מתברר שלא נשאר מה לאחוז. הרבה הזדמנויות מעט לנוח, עכשיו כל השתקפות היא תאונת גילוח. יש קו שמפריד בין קצוות התמונה, למקום שכבר אין בו זכוכית מגנה. הילדים נשארו מעל למקבצה ועומדים בקצה, לצילום בקבוצה. עושים הכל כדי לשמור על גב זקוף ועל חוש ההומור. נראה שלא היה הרבה מתחת, אבל לא הסתכלנו מרוב פחד, ומשכו את כל הקצה של הקרחון עד שהתפרק החלק התחתון. כל סימני המתיחה, מרוב המתנה, בשביל תוצאות הנתיחה, וכל שעות השינה שהלכו לאיבוד בחיפוש אחרי מטבעות וקווי אוטובוס, הם השאירו אותנו צמודים למסך, מחכים לגלות מה יבוא אחר כך. כמה שתנער, זאת אותה התמונה שהחליף הגוונים, אבל לא משתנה. כל סימני המתיחה מרוב המתנה. תודה. זה מאוד מוזר להגיד את המילים האלה בלי כל הרעש שיש בדרך כלל מסביב שאני עושה. ואני די שמח על זה, אז תודה. והשיר הבא הוא לא שיר חינוכי בכלל. בכל זאת יש לך את הערב שיגיד לך איך ומה ואיפה יש משקה לשאת איתו ברכה. אם תחפשי פה שוב היטב, עוד תמצאי בו נחמה ועוד תראי שזה כואב, גם אם עוצרים את הנשימה. בכל זאת יש לך את הערב שיקבע אם זה תירוץ או ערובה לחופש גוף ומחשבה. תוכלי לבדוק אם תיכנסי בהינומה לרחבה, תושיטי אצבע ותרדי על הברכיים. כולם היו מוחאים כפיים, אם הייתה להם ברירה, אבל הם כבר הספיקו להציץ סיגריה, והם שותים, כי אי אפשר לנהוג בדרך חזרה, והם היו נוקשים באצבע אם הייתה מאפרה. אנחנו צועדים בדרך לא סלולה, אבל הדרך עגולה, נצעד הכל מההתחלה.
הלולאה כבר מתהדקת ומולה השאלה אם תעלי אליו לישון אצלו הלילה. קיווית לזוג, יצא שפרת. מי יודע מה קרה, שנהפכת פתאום תמונה ללא כותרת. אלת מזל אלה עיוורת ונתלית מהקורה, ובכל זאת יש לך את הבוקר להביט על התקרה. קצת התעכבת במדרגות, בירידה, אבל אין טעם בקידה. אם המסך הורד, כדאי לשלוח יד ולגשש בין כיסאות בעלתה, רק כדי למצוא שנעלו כבר את הדלת. אני רוצה להודות למתי, לאפרת ולקוסטה ששיתפו אותנו בכתיבה שלהם. וכעת אנחנו נעבור למושב השלישי והאחרון.